שמי יוכי שרם, אני בעצם פסלת לא הרבה שנים, 10 שנים, משהו כזה. היו לי כבר כמה תערוכות, וצבע טרי זה פעם ראשונה שאני משתתפת, ועשיתי מיצב, סייט ספציפיק, זאת אומרת שעשיתי אותו ספציפיק למקום הזה ולצורה הזאת. המיצב עוסק בעצם במה אנחנו ומאיפה זה בא. זה בא לנו מהמוח, מהגנטיקה, מהכרומוזומים, מה-DNA, ואלה הדברים שיוצרים את האישיות שלנו ומה אנחנו אוהבים ומה אנחנו לא אוהבים. בנוסף, יש פה התייחסות מאוד גדולה לצבע, שהוא מאוד משמעותי בתחום האסתטי, בכל תרבות, ושעכשיו בגלל ההתקדמות לקראת טכנולוגיה מוגברת, אנחנו יכולים לאבד את זה, כי כבר אנחנו לא מתייחסים מספיק לנושא של הצבע, לנושא של הצורה והטקסטורה. אנחנו רואים פה, קודם כל, כל האלה הם כאילו מה שקורה על הקליפה החיצונית של המוח, שמעבירה, שבדרכה עוברים מהמערכת של החושים, דרך העצבים, ודרך המקומות המסלולים האלה למערכת העצבית המרכזית של גוף האדם, וזה מה שמפעיל אותנו וגורם לנו להרגיש, לשמוע, ממש לראות, למשש וכולי וכולי. שם אנחנו רואים את ההשפעה של הכרומוזומים למיניהם, כל מיני מקומות יש את הכרומוזומים, וה-DNA זה הגדולים האלה, שאם תתקרבי אז תראי שזה עושה את הצורה של ה-DNA עם הקווים והצורות. באופן כללי זה מה שיש לי להגיד. לעבודה קוראים רקמה אנושית, זאת אומרת בעצם רקמה זה גם בא מהעבודה, וגם רקמה בעברית זה הטישו, ממה אנחנו עשויים, ואנושית זה הבן אדם. ואנחנו הוספנו לזה גם את הנשימה, שמזה אפשר לראות שזה קצת זז לאט לאט, וזה מה שהנשימה היא שנותנת את המקור של החיים של כל הדבר הזה. כמה זמן לקח לעשות דבר הזה? שנה לבד. התהליך היה מאוד מאוד כיפי מבחינתי, כי אחרי שידעתי מה אני רוצה, לא היה שום תכנון. כל דבר שסרקתי, זה היה רק בהשפעה של החוטים והצבעים שהיו לידי, משם לקחתי ושם עבדתי ושם עשיתי, ואחר כך עברתי לבא אחריו ואמרתי, ובסוף נראה מה יצא מזה. אז זה מה שיצא מזה. וכמה בדים, כמה חוטים צריך? המון. הבאתי את זה מניו יורק, מוונציה, מתל אביב, מכל מיני מקומות, איפה שראיתי, אני הרבה הרבה שנים, קודם כל אני סורגת מגיל 5, והרבה הרבה שנים אני הייתי מסתובבת בחנויות של חוטים, ונורא אוהבת לראות איך זה מתפתח והטקסטורות. עכשיו, זה לא רק חוטים פה, יש פה סרטים, כל מיני סרטים, יש אפילו חתיכות של טול, שהפכתי את זה כאילו לחוט. אם תתקרבי, אז אני אראה לך. רואים את זה, טוב, אני לא מוצאת כרגע, אולי בצד השני. הנה, פה רואים את הטולים, רואה גם נתתי להם קצת להיות בחוץ, כאן יש את המשיכה החוצה, ויש פה עוד מקומות, הנה, זה גם טולים. וזה נותן לי עוד אפשרות לטקסטורות ולגיוון של הצורה. ויש את הסרטים, זה סרטים שעוטפים מתנות. ובכל מקום, כל דבר שאפשר לסרוג אותו, אני סרקתי אותו. אבל בתענוג רב, האמת, עכשיו מה שלא הסברתי זה שהפסלים השחורים האלה, הם בעצם השלד של הבן אדם שמחזיק את כל הדברים הפנימיים האלה. זהו? תגיד לי, הייתה איזה מצורת במשפחה? לא, אמא שלי לימדה אותי פעם, אפילו אני חושבת שלא, אני למדתי. מאיפה השורשים, מכאן?
אמא שלי מפולניה. פולניה, חשבתי? כן. אבל אולי היא סורגת? לא, אני חושבת שזה היה אוטודידקטי. אני כבר בבית ספר, שהייתי ילדה בבית ספר, כבר המורה למלאכת יד כבר ראתה שאני יכולה לעשות הכל, לרקום, לסרוג, והייתי לומדת אצלה מחוץ לשיעורים. ובמשך שנים שהתחלתי לעשות פיסול, חשבתי שאת הדברים האלה אני לא אעשה באמנות, כי פעם אמרו שזה קראפט וזה לא ממש אמנות. אז עכשיו, באמנות העכשווית, הכל הולך, ואמרתי יופי, זו הזדמנות בשבילי להביע באמת את מה שאני מאוד מאוד אוהבת, ונמצא מאוד מאוד שורשי בתוכי, ובעיקר השימוש בצבעים ובחוטים שרואים פה, כמה אני נהניתי לעשות את הקומבינציות ולעשות אותן. אבל למה מערכת המוח ו... זה תמיד עניין אותי, אבל חיים. תחשבי, זה העניין של התעסוקה במי אנחנו. ומי אנחנו, בתור בן אדם, קודם מה שקורה לך זה הגנטיקה, איך את נולדת. ולאחר כך יש גם את התהליכים הסביבתיים של ממה את מושפעת. והמוח הוא שבעצם מאבד את כל הדברים שאת רוצה, את הרצון שלך, את היכולת שלך. אז הכל ביחד, זה נותן בעצם את הבן אדם השלם. Thank you. תודה. תודה. תודה.